Sefer HaKabtzanim, Perek Aleph. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. Perek Aleph mitoch Sefer HaKabtzanim. מאת הסופר שלום יעקב אברמוביץ', המכונה מנדלי מוכר ספרים. כיוון שנושב רוח חם וימות החמה מגיעים, ובעולמו של הקדוש ברוך הוא אורה ושמחה, ימי אבל וצום ובכי ממשמשים ובאים ליהודים בזה אחר זה, מתחילת ספירת העומר עד ימות הגשמים. והשעה שעת עבודה לי, מנדלי מוכר ספרים, לחזור בעיירות שבתוך התחום ולהספיק לבני ישראל שם מכשירי הבכייה, דהיינו קינות וסליחות ומיני תחינות, שופרות ומחזורים, מענה לשון ותפילה זכה וכיוצא באלה שיפים לשפיכת דמעות. ישראל עמנו סופדים ומבלים ימות החמה בבכייה, ואני עושה בה סחורה. אבל אין זה מענייני. פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ואותו היום 17 בתמוז היה, ואני יושב לי על דוכני בעגלה, עטוף בטלית ומאותר בתפילין, מחמר כלאחר יד אחר סוסי בשוט שבידי, ומתפלל שחרית, מתכוון בעוצם עיניי שלא לראות את העולם לפניי בשעת תפילה. והיא התולדה, כלומר, הטבע בלשונם, הייתה באותה שעה מעשה שטן נאה מאוד וממשכת אותי להסתכל בפניה, והיו הרהורי ליבי מנצחים זה עם זה. יצרי הטוב אומר, אסור, אל תסתכל. וכנגדו יצרי הרע מסית ואומר, מותר, הסתכל ויהנה לבך השוטה שבעולם. ועמד ופקח לי עין אחת. ומיד נתגלתה עלי היפהפייה הזו בהדר כבודה, ותמונה נאה לנגד עיניי. שדות קוסמין בלבלובן, לבנות כשלג אצל שורות שורות מוצהבות של חיטים ושל גבעולי קטניות גבוהים וירקרקים. בקעה נאה צומחת דשאים וחורשה של אגוזים לשני צידיה, ובתוכה שוטפת בריכת מים זקים כעין הבדולח. וזהרורי חמה בוקעים בהם וחופים פניהם בתורי זהב וקסקסי חסף. עדרי צון ובקר נראים מרחוק כנקודות שחורות, שחומות ואדמדמות, בנאות דשא שם. אוי לאותה בושה, מייסרני יצרי הטוב במילי דאבות. המהלך בדרך ומפסיק ממשנתו ואומר, מה נאה אילן זה, מה נאה ניר זה, כאילו מתחייב בנפשו. אבל היצר הרע שבי מעלה לתוך חותמי ריח ניחוח של ערימות שחת ושל עשבים, הנבלה באיברים משתפך לפניי בנגינות כנפי רננים מסמכי לב. משיב רוח חם על פניי, מסלסל פאותיי ולוחש לי באוזניי. ראה, אדם אתה יהודי, ואל תבוא שוטה להדיר הנאה מן העולם. אני מגמגם ומתפלל כביכול, ואיני יודע בעצמי מה אני מתפלל. ובטירוף הדעת, דברי חס וקנטור עולים במחשבתי מעליהם, ואני מהרהר ואומר בליבי, הוי חללי אדם, הוי עצמות יבשות, נפשות פורחות באוויר, נפשות תלויות על בלימה, חבילות מפורדות, ערבות חבוטות. ועד שהלב מחשב והרהורים רעים מבהילים אותו, הפה חותם. ברוך המחזיר נשמות לפגרים מתים. הכיצד כלפי ליה? נרתעתי פתאום מתבייש מפני הרהורי ליבי הרעים. וכדי להאפיל על כללתי לפני המקום ברוך הוא, אני מעמיד את פניי פני תם. כלומר, לא להם התכוונתי, אלא לסוסין התכוונתי. מצליף שותי על גבו של אותו העלוב, ומזרזו ואומר, הוי פגר, הוי הוי נבלתי. עורמה זו בעצמה יפה היא, אלא שדעתי לא נתקררה בה הפעם.
מאוד מאוד נצטערתי על זה, שהרהורים מעין אלו היו עולים בליבי ביום צום זה, שאנו צריכים לבכות על צרותיהם הגדולות של בני ישראל ולנוד להם. שפעת קלגסיו של נבוכדנצר הרשע, הרי נכנסו לעיר קודשנו, וכל מחמדינו היו לחורבה. הרי אני מעמיד פנים עצובים, מתענח בחסידות, ואומר אותן הסליחות הקבועות ליום מר זה בתחנונים ובקול בוכים, וקול בחייתי הולך וחזק ביותר באותו פזמון שמרגיז לבבות בדבריו המרים האלו. והשפיפון מצפון כשיבולת שטפני, והצייד שלח יד, והצפיר והסעיר. יהודי, מכיוון שהוא שופך שיחו לפני המקום ואומר לפניו פזמון, כסבור הוא שעשה כל מה שבידו, ודעתו נחה ומתיישבת עליו, כתינוק זה, לאחר שלקה, מוחה דימתו ושותק. מסב אני על דוכני, ומחליק לי את זקני בנחת רוח, כאומר, ריבונו של עולם, אני עשיתי את שלי ויצאתי ידי חובתי. עכשיו אין הדבר תלוי אלא בך. אורנה, התעוררנה, והרעיני חסדך, אב רחום וצדיק. הידה בהמתי, הרימה פעמך ולכנה במחילת כבודך. אומר אני לסוסי בפרח, מפייסו על שהייתי מזלזל בו מתחילה וקורא לו נבלה. והעלוב הזה מחווה לקידה, קורע על רגליו הקדומות וחובש ראשו בקרקע, ומתענח כאילו הוא אומר, אדוני, ומספו מה תהיה עליו? חייך שפיקח אתה, אומר אני, ומרמז לו בשוט שהוא רשאי לקום ולעמוד על רגליו. לא לחינם נאמר, ציון בך כל בהמה ואוף חכמו, כלומר, אפילו בהמותייך כנסת ישראל פיקחות הם. אבל אין זה מענייני. ומתוך אמירה זו, באתי שוב לידי הרהור בכנסת ישראל, על חוכמתה ודעתה ומנהגיה, על אותן הבריות היפות שבתוכה, ועל רוע מעמדה, המקום ירחם עליה. ראשי החל מתנדנד אילך ואילך, מחשבות ליבי מתבלבלות, וכשפיפון נראה לי בדמיוני נבוכדנצר, וסיעתו פורעי פרעות בישראל, משברי דלתות וחלונות ומקרקרי קיר, מהומה ומבוסה ומבוכה, יהודים קצתם לבושי תליות, וקצתם טעוני חבילות של סחורה, סמרטוטין ובלועי בגדים, עוזרים חלציהם, שואגים, הושנה, ורצים. ואני נושא את רגלי, מתגבר כערי וקופץ, ומשתתח מלוא קומתי על גבי הקרקע. דומה שחטפתני השינה לא עליכם, וישנתי באמצע תפילתי. רואה אני, והנה עגלתי טובעת בתוך אמת המים, ובאחד מאופניה האחרונים נתונה סדנה של עגלה אחרת. סוסי רגלו האחת עומדת מחוץ לאבותות העגלה, והוא ממושך, דחוק ולחוץ, ורע רע לו. ומאידך גיסה, כללות נמרצות עולות ובאות לי בלשון יהודית, וגניחה ושיעול כאחת נשמע משם. יהודי אתה, אומר אני בליבי, אם כן, למיחש לא מבאי, ומיד אני קופץ ובא לשם מלא חימה. הנה איש יהודי, סבוך בתלית ותפילין, מפרפר לפניי תחת העגלה. הרצועות והשות כרוכים יחד, והוא מפרקס ומשתדל בכל כוחו לצאת מן המיצר. אני תוהה וצועק עליו, היי אח, והוא משיבני בקול, היי אח והי אח. אני משלח בו חרון אפי וכל חלומותיי הרעים שחלמתי, והוא חוזר ומשלחם בי, ואין אחד מאיתנו רואה את פני חברו. אני לא, יהודי, איך אינו בוש וישן בתוך תפילתו? והוא לי, יהודי, איך אין מורה שמיים עליו, והוא מתנמנם? אני מקללו באביו, והוא באבי ובאמי. אני חובט את סוסו, והוא מתיר את עצמו מאסוריו, ועומד וחובט את סוסי. הסוסים מתהוללים ומזדקפים קוממויות, ואנו כועסים ומסתערים זה על זה כתרנגולים, ומתכוונים להחזיק זה בפאותיו של זה. שעה קלה היינו עומדים שותקים ומסתכלים אחד בפני חברו. אמנם,
מה נהדר היה מראה זה, שני גיבורי ישראל בתליותיהם ותפיליהם עומדים בשדה זועפים ונזעמים ומזומנים להיות סותרים אחד בלחיו של חברו. אשרי עין ראתה אלה. עוד רגע ומכות לחם מתרגשות לבוא, ופתאום נרתענו לאחורינו, ושנינו בבת אחת קוראים תוהים ומשתאים. אוי, רב אלתר! אוי, אוי, רב מנדלי! אלתר, יין קידוש נר הבדלה זמן, הוא יהודי מסורבל בבשר, ומפותם וקריסו אבא. פניו טובעים בים של שערות צהובות ואחורות, שיש בהן כדי להספיק פאות וזקן ושפם, גם לא לעצמו, וגם לכמה וכמה יהודים. בתוך ים של שערות זה עולה כמין אי חותם רחב ואב, חתיכה הרויה להתכבד בה, שרוב ימות השנה הוא סתום ובטל מעבודה. ובשינוי וסת, כגון בפרוס חג הפסח, זמן הפשרת השלגים, ובעליו נוטלו בחפו, שוקד עליו וגורפו, ומשמיע כשופר תקיעות גדולות, ויחד עם הברבורים המזומנים ליום טוב, נותן זמירות באותה שעה. וכל העיר בטלון הומה. אנשי המקום מגישים לו מנחת טבקה להריח בה, ומברכים אותו ואומרים, אסותה, אסותה. אלתר, יין קידוש נר הבדלה זמן, איש בטלון ומוכר ספרים הוא, מכירי מימים רבים. לא חכים ביותר ולא איש דברים, והוא בריאה בפני עצמו. פניו זועפים תמיד כאילו הוא כועס על כל העולם כולו, אף על פי שאינו רע בטבעו. לאחר שאלת שלום, אנו מתחילים כדרך היהודים לתהות איש על קנקנו של חברו. לאן הולך יהודי? שואל אני ובודק את אלתר. לאן יהודי הולך? את! חוזר אלתר על דבריי כמנהג ישראל שאינו משיב כהלכה תשובה ברורה, ופותר את עצמו בעקימת שפתיים ובאמירת את כל אותן הערמומיות שבבדיקה וכוונותיה התלויות בה. היהודי הולך אל אשר נשאו הרוח. ורבי מנדלי, לאן הוא הולך? לשם, למקום זה שאני הולך ובא לשם כדרכי, תמיד באלו הימים ובזמן הזה. ידעתי, רבי מנדלי, ידעתי, לכיסלון אתה הולך, למקום זה שאני אף הולך עכשיו. אומר אלתר, מעקם חותמו כמתיירה מפני השגת גבול, שלא אקפח פרנסתו. אבל למה אתה בא עכשיו, רבי מנדלי, בדרך הקלטון, מן הצד, ולא בדרך הכבושה? השעה היא צריכת נלכך, זה כמה שלא עברתי בדרך זו. ורבי אלתר, מה ראה שנפנה לצדדים ועיקם את הדרך? מאין יהודי בא? מאין יהודי בא? יהודי, הלוואי שלא היה הולך ולא בא. מאותו היריד הנאה אני בא, מאיר ירמוליניץ, ימח שמה וזכרה. ועד שאלתר מקלל את ירמוליניץ ואת היריד שם, וקרונות של יקרים באים נגדנו, והם תוהים בעגלותינו למה הן עומדות ומעקבות את הדרך על העוברים. וכיוון שהגיעו למקומנו וראו אותנו מעוטפים בטלית ובציצית ותפילין, עם רצועות בראשינו ועל ידינו, מיד הרימו את קולם, מלגלגים עלינו ואומרים, ראו נא אותם את הבריות היפות הללו, טיפח רוחם של אביהם ואימם, הוי, פנו מקום, יהודים מצויצים. ומיד היינו מזדרזים ובאים להסיע את עגלותינו. והערלים, אף על פי שלא מבני ישראל הם, מעיד אני עליהם שקיימו בנו מצוות עזוב תעזוב, ועמדו לנו בשעת דחקנו. ובזכות דחיפתם החזקה, יצאו עגלותינו מן אמת המים בשלום. ואלמלא הם, מי יודע כמה היינו מטפלים בהוצאת העגלות, ואפשר שלא הועלנו כלום, כפוטותינו נתלחלחו בטיט, ותליותינו היו מתמרטטות, שהרי באמת, מה אנו ומה כוחנו? אבל בכוח ידיהם של בני עשיו, המלאכה נעשית יפה,
הם היו דוחפים כדבאי, ומדחיפתם היה ניכר שהידיים ידי עשיו. אבל לנו, להבדיל, אין כוחנו אלא בפה, הכל כל יעקב. וכשהיו הם דוחפים, היינו אומרים, דחפו היטב, היטב דחפו, מפני שהכל יפה לדחיפה. ואנו בעצמנו היינו גונחים ומפרפרים בכל עברי גופנו ונראים כדוחפים. אבל אין זה מענייני. כשנתפנה הדרך, הלכו להם בני חם אלה לדרכם, הופכים פרצופיהם אלינו, מלאיבים ומלאיגים בנו, שאנו מטפלים בסוסינו בבגדי כהונה, ועובדים את הבורא במקל וברצועה. קצתם מקפלים כנף בגדם בדמות אוזן חזיר, ומושיטים אותה לנגד פנינו כדי להכעיסנו. אלתר לא היה חושש להם, מבטלם בליבו ואומר, מי נותן דעתו על פראי אדם אלה, ומה הם שנתבייש מפניהם? ואני, עקיצת עקרב היו לי, זו לעגם עלינו. אי שמיים, הלעג הזה למה, למה ולמה? סוף פרק א', ספר הקבצנים, מאת מנדלי מוכר ספרים.